האם אני צריך לעשות דבר מיוחד, מזל טוב, יהודה, לכבוד יום הולדתי? יום הולדת הוא יום גדול, וזה יום שבו אנחנו מודעים לכך, כתוב בספרים, רב צדוק הכהן מדבר על כך, שזה יום המזל של האדם. מובטח לו שלא ימות. ואז הוא אומר, נשים לב, צדיקים גדולים, משה רבנו, אברהם, רבינו. משה רבנו, דוד המלך, אישי עולם, והם נפטרו ביום לידתם. כי עבורם זו התעלות, עליית נשמה. עבורם להגיע לעולם הבא זה מישיבה של מטה לישיבה של מעלה. Mm -hmm. אנשים רגילים אבל מגיעים לדין, זה לא כל כך טוב, זה לא מומלץ. ולכן ביום ההולדת זה יום שמובטח לאדם, אבל שידע לנצל את היום הזה כיאות. ולמה אני מתכוון כיאות? לתפילה. תודה על השנים שעברו, ותפילה לעתיד. תודה על השנים שבהן זכית עד עכשיו, ובקשה מאת הקדוש ברוך הוא. להמשך. ישנם, הרבי במילובביץ', למשל, מדבר בהרחבה על היום המיוחד הזה, יום ההולדת, שזה גם יום דין, יום חשבון, שיעשה אדם בדיקה וביקורת אישית, מה, מה נעשה איתו, מה מצבו, כפי שיש לראש השנה לכל העולם, יום ההולדת הוא האם הי ניצלת היטב את יכולותיך, מה עשית בהן, כך שיום ההולדת זה יום מיוחד, בואו ננצל אותו, אז קודם כל באמת מזל טוב, תודה לבורא עולם. על מה שעד היום תבקש לעתיד, ותכוון אבל בקשות מהותיות שתסייענה לך להיות אישיות מיוחדת עוד יותר ממה שאתה היום. יהודה, אם אפשר במילה קטנה, אני שנים הייתי חוגג את התאריך הלועזי שלי. שנים. בשנים האחרונות התחלתי לחגוג את התאריך העברי, וזה שינה לי את כל התפיסה של יום ההולדת. יום ההולדת נהיה אירוע הרבה יותר משמח, הרבה יותר מחובר אליי. אני מרגיש את החיבור. פתאום אני מבין את זה. אז אפשר בלועזי לעשות ככה, לזכור שנולדת בתאריך הזה. אבל לחקוק את התאריך העברי, בשבילי, זה היום הולדת האמיתי.